זוהר הקדוש דף יומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים למד ד' עד למד ו' בפרשת אחרי מות. עוד קוף, מאמר עד שהמלך במסיבו פתח רבי אבא ואמר, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו, היקרא וכמו החוויה, בשעת הדיקות שבריחו השתכח וזמין בתורה דסיני, למאב אורייתא לישראל נרדי נתן ריחו, ישראל יאהבו וסליקו ריחתיו, דקיים והגין עליו לדרי דרין, ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. דבר אחר, עד שהמלך במסיבו, בוא דסליק משה לקבל אורייתא בקוד שבריחו, והתחרקק בתרי לוחי אבנין, ישראל שב כוהו ריחתיו, דבה מתעתר עליו. ואמרו לעגל, אלה אלוהיך ישראל. עוד תקוף הסולם. פתח רבי אבא ואמר, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן לכו. מקרא זה, כבר העמידו החברים. מה הם אמרו? בשעה שהקדוש ברוך הוא היה מוכן ונמצא בהר סיני לתת את התורה לישראל, נרדי נתן לריחו, שישראל העלו ריח טוב העומד ומגן עליהם לדורי דורות, ואמרו כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. דהיינו, הלכו מעבר למקרה, דיברו על רוחניות. פירוש אחר, עד שהמלך במסיבו נתן נרדי, נרדי נתן רחוב. בעוד שאלה משה לקבל את התורה מהקדוש ברוך הוא, שנחקקה בשני לוחות אבנים, עזבו ישראל אותו ריח הטוב שהיה מתעתר עליהם, דהיינו את מדרגת הבינה. ואמרו לעגל, דהיינו לרצון לקבל, אלה אלוהיך ישראל, במקום שיחוזו בכל הכוח בבינה. עוד קוף א'. קוף א', אשתא היקרא ברדא דחוכמתהו, תחז יכתיב, מנער יוצא מעדן להשקות את הגן, היי נערה התפשט בסתרוי, בשעתה דמזדבר גימם בזיבוגה שלים, היי עדן והאוג נתיב, דלית ידע לאלה ודעתה, ידעת אמרת נתיב ללא ידעו העית. משתכח או בירותה, דלה מתפרשן תדיר אחד מחד, כדן נפקין מבוין ונחלין, ומעטרין לבן קדישה, מחולין ולכיתרין, כדן כתיב, העטרה שיתרה לו אמו. ובאיש שעתה, ירית ההוא בן אחסנתה דאבוי ואימה, כדן הוא השתעשעה באור, עינוגה ותפנוקה. אתה נדבר מקרא זה בסוד החוכמה. בואו רואה. כתוב, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. נער זה, שהוא בינה, מתפשט בצדדיו בשעה שמזדבג עמו העדן. מי זה העדן? חוכמה עליונה. שהוא חוכמה בזיווג שלם. בנתיב הזה, שלא נודע למעלה ולמטה, שהוא יסוד לחוכמה. כמו שנאמר, נתיב לא ידעו עית. ונמצאים חוכמה ובינה, ברצון, שאינם נפרדים מעולם זה מזה. כמו טרן רעין, כמו בית רעים, זיווג תדיר דלא פסיק. אז יוצאים מהם מבועים ונחלים. שם המוחין דזירמבין. ומאתרים לבן הקדוש. זירמבין שהוא בן יודקי. בכל אלו הכתרים שם המוחין. אז כתוב, בהתרה שיתרה לו אמו, שם המוחין הנקראים התרה. ובאותה שעה,
יורש הבן ההוא זירן פי נחלת אבות. ואם עוד היינו המוכין, היוצאים מזיווג חוכמה ובינה שהם נקראים אמא ואמא, אז הוא משתעשע בעונג ובעדן ההוא. מתי? אז זה מה שהוא מבטיח לו, דהיינו המוכין יוצאים מזיווג חוכמה ובינה. כשיש את המוכין האלה, אז הוא משתעשע בעונג ובעדן ההוא. ואם לא, הוא לא יכול. הבן צריך לרשת את נחלת אבי ואמו. אם הוא יורש אותם, זה רק על ידי שהוא בן נאמן. ואם הוא לא, הוא לא יכול לרשת אותם. קוף ב' בתנא, בשעתה דמלכה הילה בדפנוקי מלחין, נתיב ביתרו, כדן כתיב עד שמח במסיבו נרדין נתן ריחו, די יסוד דאפיק בירכה נזדבגה מלכה קדישה במטרוניתה. וכדן את יאבון, בירכן, מחולו על מין, מתברכן ילן את התאין, ואשתה אבו צין הקדישה מתתר ביתרו, די דרגה, והוא וחברה יעסליקו תושבחן מיתת הלאלה, ואם יתתרה בינון תושבחן, אשתה ית להפקה בירכן לחולו חברה ימלה לתתה. בעי דרגה קדישה. רבי לזר ברא, למה מינון מילין מעליין, דאוליף מאבוי. ולמדנו בשעה שהמלך העליון שהוא זירנפין יושב במעדני מלכים, ויושב בעתרותיו, אז כתוב, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. נרדי זהו יסוד המוציא ברכות, להזדווג. המלך הקדוש זירנפין במלכה שהיא המלכות. ואז ניתנו ברכות בכל העולמות ומדברכים העליונים והתחתונים. שיש זיווג בין המלך למלכה, בין זירנפין למלכות. ואז מהמלכות ניתנים ברכות לכל העולמות. ואתה הרי אמר הקדוש מתעתר בתרותיו של מדרגאי. דהיינו במוכין דזירנפין מאבא ואמא, נקרא אתרות. והוא והחברים מעלים תשבחות ממטה למעלה, דהיינו מן, והיא המלכות מתעטרת באלוהות תשבחות שמזדווגת עם זירנפין. יש אתה להוציא ברכות ממעלה למטה לכל החברים. אחרי שפעלו ממטה למעלה, אז מתפשט האור ממעלה למטה. לכן צריך להוציא ברכות לכל החברים ממדרגה זו הנעל. ורבי אלעזר בנו יאמר מאלו דברים המשובחים ששמע מאביו כדי לבוא ולבטא שוב את הכלל בעולם, לבטא את רבי שמעון שהוא כלל דרך הפרטים שרבי אלעזר רואה אותו כפרט של רבי שמעון. בואו נראה מה אמר רבי אלעזר על עניין זה, ופה הוא מתחיל מאמר חדש, מאמר והנה באר בשדה. עוד קוף ג' פתח רבי אלעזר ואמר וירא והנה באר בשדה וגומר ונאספו שמה כל העדרים וגומר הנה קראית להסתכלה בהו וברזה דחוכמתה אינון דאוליפנה מאבא ואחי אוליפנה וירא והנה באר בשדה מן באר דאו לכתיב באר חפרו השרים קראו נדיבי עם והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה אלינינו נצח עוד יסוד דלינינו רביעין עלה וקיימין עלה ומלין התמליה בירכה נאי באר. פתח רבי אלעזר ואמר, וירא והנה באר בשדה וגומר, ונאספו שם כל העדרים וגומר. מקרא זה, מקראות אלה, יש להסתכל בהם. שבסוד החוכמה הם, לא סתם מספרים לנו סיפורים בתורה. שלמדתי מאבי, את הסודות שלהם, וכך למדתי. וירא והנה באר בשדה, מי הוא באר? זהו שכתוב, באר חפרו השרים, קראו על ידי ועם. דהיינו המלכות שנתקנה על ידי האבות. מאבא ואמא נקראים שרים. והנה שם שלושה עדרי צאן, רובצים עליה.
כמו שלמדנו בהסתכלות פנימית בחלק ה' בחלק ו', סליחה, באות ה', שהם נצח עוד יסוד. גם הם נקראים מלכות, והם את רצון הרובצים עליה למלכות, ועומדים עליה, ומאלו באר, היא נתמלאה ברכות. מה כתוב? אז עוד פעם, והנה שם שלושה את רצון רובצים עליה, אלו הם נצח עוד יסוד, שאלו רובצים עליה ועומדים עליה. ומאלו באר היא נתמלאה ברכות. מי המלכות? כנראה על ידי ההערה בזיווג עם זעיר אנפין. לא, כאילו יש פה קצת קפיצה, לא רצוף. עוד קוף דלת. קוף דלת. כי מן הבאר ההיא ישקוע הדרים, דהה מיני באר יתזנו אלאים את התאין, מתברכן כולו כחדה, ואבן גדולה על פי הבאר דאו דין הקשיה, דקאי מעלה מסיטרה אחורה לענקה מינה, ונאספו שם כל הדרים אלי נינו נשית כתרי מלכה, למתכנשי כולו ונגדי ברכן מרשע דמלכה ומריקן בה. ואחד התחברן כולו כחדה לערכה בה, כתיב וגללו את האבן מעל פי הבאר, מגנדרין לאו דין הקשיה ומעברן למינה. עוד קוף דלת, כי מן הבאר היי ישקו העדרים. כי מן באר זו ניזונים עליונים ותחתונים ומתברכים כולם. הבאר היא כמובן המלכות, כשהיא בזיווג ומקבלת את ההערה. גם העליונים וגם התחתונים מקבלים ממנה. ומתברכים כולם יחד. והאבן, תודה, והאבן גדולה על פי הבאר. אבן, למדנו שזה אחד משבע השמות של המלכות, והיא מבחינת דין, לא סתם מלכות של הסטרה אחרא. לכן אומר, זהו דין קשה שנקרא אבן גדולה. אדם, כמו שנוהג לומר, ירדה לי אבן מהלב, שעומד עליה מצד האחר, לינק ממנה. לינק ממנה מהמלכות, והיא לא רוצה לתת לקליפות. ונאספו שם כל העדרים. אלו הם, מי זה העדרים? שש ספירות של המלך. זעיר אנפין, חגתני, שמתאספים כולם, וממשיכים ברכות מראש המלך. דהיינו גר, מגר זעיר אנפין, המכונים ראש, ומריקים בה. כשמתחברים כולם, כאחד להריג בה, כתוב. וגללו את האבן מעל פי הבאר. מתי? כשמתחברים כולם כאחד. אם מתחברים כאחד, אז הם יכולים לתקן אותה ולגלול את האבן. כפי הכתוב, וגללו את האבן, דהיינו את אותו צד של הסטרה שמסתיר את המדרגה. גללו את האבן מעל פי הבאר. שכוללים אותו דין קשה, המכונה אבן, ומעבירים אותה, את האבן, ממנה. קופי. קופי. וישקו את הצון, מריקין, ברכן, מאי באר, לילאין ודעתאין, לבטר, וישירו את האבן על פי הבאר למקומה, ותאה והוא דין על התרי, בגין יצטריך לילה בסמה אלמה, ולתקנה אלמה. ואשתה קודשבריחו עריק עלייכו ברכן, מבואה לנחלה ומנייכו כל בני דרה מתברכין. זכאיכו לקחון בעלמא דן ובעלמא דעתה, עלייכו כתיב וכל בנייך לימודי השם ורב שלום בנייך. וישקו את הצון. מי זה הצון? נשמות הצדיקים. אז מה זה וישקו את הצון? היינו שמרקים ברכות מהבאר ההיא לעליונים ולתחתונים. לאחר כך וישיבו את האבן על פי הבאר למקומה. למה? היינו שאותו הדין חוזר לעצמו, למקומו, מקום, משום שצריכים אלו לבשם העולם ולתקן העולם.
כי הדין הזה שומר את הבאר שלא תיגלה החוכמה שבה רק בית קיבוץ כל האדרים, תראו איזה יופי. זאת אומרת, הוא אומר ככה, אם מתקבצים כל האדרים, דיין יש כלל, יש חברים, אז תגלה התורה, ואם לא, ישלה את האבן. לכן מחזירים את האבן למקומה, כדי שזה תהיה פה השגחה של שכר ועונש. שהוא סוד, ג' קווים לי, שזה סוד הנסיעה. לאחר כך הם מעלים החוכמה. ואתה ראי קדוש ברוך הוא מריק עליהם ברכות ממבול, ממבוע, הנחל, הנחל. ומכם, מתלמידי חכמים שמדברים עכשיו בזוהר הקדוש, תלמידי הזוהר הקדוש, החברים, מכם מתברכים כל בני הדור. אשרי חלקכם בעולם הזה ובעולם הבא, עליכם כתוב, וכל בנייך לימודי השם ורב שלום בנייך. שבח גדול, תלמידי חכמים עוסקים בתורה בלילה, ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, וקונים את האמונה ומסדרים את בחינת המלכות, והמלכות שהיא האמונה, מורכה ברכות אין לעליונים ואין לתחתונים. עוד קוף ו'. עוד קוף ו', פתח רבי שמעון ואמר, יעלה זו חסדים בכבוד ירנו על משכבותם וגומר, תנא בי"ג מחילן נתקשר כישרא דממנותא, והשתכחה ברכן לחולה, וכל ממנותא דקודשא בריחו בתלתא אסתימו, ועל ה' בי"ג מחילן אורייתא מתעטרה, כמה דאוקימנא מקל וחומר לגזירה שווה וכולי, וכמה זמנין אוקימנא ה', ושמע קדישא בה' מתעטרה. פתח רבי שמעון ואמר, יעלזו חסידים לכבוד, ירננו על משכבותיו וגומר. למדנו. בי"ג מידות הרחמים, מתקשר קשר האמונה שהיא המלכות. שתימצאנה ברכות לכל. וכל האמונה של הקדוש ברוך הוא נסתמה בשלושה קווים, שהוא סוד י"ג. איך? איך ג' זה י' ג'. כי הם מהירים בכל אחת, מידה לתפירות, חסד גבורה, תפארת ומלכות. וג' פעמים ד' הם 12. ועם כללות המלכות, מזל ונקה, הם י' ג'. ועל כן בי' ג' מידות מתעטרת התורה. כמו שהעמדנו בברייתא. רבי ישמעאל אומר בשלוש המידות התורה נדרשת בהן, מקל וחומר, מגזר, שבא וכו'. וכבר העמדנו זה כמה פעמים. והשם הקדוש, שהוא המלכות, מתעטר בזה. במה? בזה שלומדים את התורה, באופן הראוי והנכון, על פי י"ג המידות שבהן נדרשת התורה. ק"ז. ק"ז, תחזי, באיש שאתה דבא יעקב, נתברכון בנוי בשמה דממנותא, מה כתיב, כולל לשבטי ישראל 12 וזאת, עת ליסר, להשתתף עמון שכינתה, מתקיימו ברכן, והיינו דכתיב, איש אשר כברכתו ברך אותם. מהי כברכתו? בואו דוגמא דלעילא כברכתו דכל מחילה ומחילה. בואו רואה, בשעה שרצה יעקב, שהתברכו בניו בשם האמונה, מה כתוב? כל אלה שבטי ישראל 12. וזאת, מה זה וזאת? כתוב וזאת אשר דיבר על אביהם, 12 וזאת, הם י' ג'. כי נשתתפה עמהם השכינה נקראת זאת ונתקיימו ברכות, והיינו שכתוב איש אשר כברכתו ברך אותם. מהו כברכתו? וכדמיון של מעלה של י"ג מידות הרחמים. היינו כברכת כל מידה ומידה, ויש פה להשכיל עניין חשוב בברכות. בא למשל בן אדם, מבקש מהצדיק, תן לי ברכה. והצדיק רוצה לתת לו ברכה. אבל איך נותנים ברכה? על פי מה שיש לאדם בעולם העליון.
אם זו הצורה, תודה. אם זו הצורה בעליונים, אז צריך לברך אותו שיורק לו מה ש... מלמעלה, מה שהוא צריך לעשות. זה נקרא כברכתו, כדמיון שלמעלה. אבל אם לא יודעים מה הדמיון למעלה, אז איך יברך אותו? מה יגיד לו? תהיה עשיר, אולי הוא לא עשיר למעלה. תהיה עני, אולי הוא לא עני למעלה. תהיה בריא, אולי הוא לא בריא למעלה. איך ידע לברך אותו? אלה יש דברים כללים שכולנו רוצים לשאוף אליהם, ומבררים הדברים הכללים. ולעיתים אפשר לברך גם בדברים הפרטיים. ויותר כדאי לברך על הצורה ולא על החומר, אלא שבני אדם לא תופסים את הצורה, אז מברכים הרבנים על החומר, אבל אין הכוונה לחומר עצמו, אלא לחומר המחזיק צורה. כפי שלמדנו, שלא המעשה, שלא החומר למעלה הוא כמו החומר למטה, כי החומר למטה הוא בזמן ומקום. כמו שאמר, מנהיגי העולם נמצאים בעוד צד יהי. כל אלו מנהיגי העולם הנמצאים בכל דור ודור, מתאם שבעולם הנמצאים כאן קדוש ברוך הוא בצורותיהם, ולא רק הם. גם נשמעות בני אדם. אז איך הם חקוקות לפניו ברקיע? באותה הצורה, זאת אומרת, הצורה אנחנו מחפשים. עוד גוף חד. עוד גוף חד, בתנא. כולנו מכילין, סלקין ומתאטרין ונייחין מרש החדה, ותמל מתאטרה רשע דמלכה עוד יקרי בדרגה ילד החסידות. בחסידים ירתין כל ההוא כבוד אלאלה, לכתיב ילזו חסידים בכבוד ואי אלמה, ירלנו משכבותם באלמה דעתה, ורומיות על בגרונם לידעין לקשרה כשרה דמאמנותה כתקה יאות, וכדן חרב פפיות בידם, מן חרב פפיות, להו חרב להשם, חרבה דקות שבריחו, פפיות להיטה ביתרן דינין, ולמה? לעשות נקמה בגויים וגומר. ולמדנו אלו המידות של המלכות, עולות ומתעטרות ונחות בראש אחד דזירנפין. ושם מתעטר הראש של המלך, אותו שנקרא במדרגה העליונה של חסידות. תהיינו זירנפין. שהיה חסיד. כן. איך יודעים? שהחסד שלו נעשה לחוכמה וחסדים הדבוקים בזעיר אנפין יורשים את כל הכבוד האיש של מעלה. שהוא המלכות עם י' ג' מידותיה שכתוב יעלזו חסידים בכבוד מכבוד המלכות. ירננו על משכבותם, היינו בעולם הבא שהוא בינה, שכשהם שוכבים בעולם הזה, שוכבים במותיהם, הם עולים לעולם הבא. רוממות על בגרונם, היינו שיודעים לקשר, קשר האמונה כראוי. כי המלכות נקראת כל, ואז חרב פיפיות בידם. מהו חרב פיפיות? זוהי חרב להשם שהיא מלכות. מצד הדין, שנקראת חרב פיפיות, אנו שלוהטת בבית דינים. בדינים דשמאל ובדינים דמסך. ולמה? ולעשות נקמה בגויים. עוד קופתת. עוד קופתת. והיה רבי פנחס בן יאיר, כתרה דחסד רשע הילה. מגין כך כבוד אלאלה ירית והוא כשיר כשרה אלאה, כשרה קדישה, כשרה דמאמנותה, זכה חולקה בעל מדנו ועל מדעתה, על היפ התורה יתמר, זה השולחן אשר לפני השם. קם רבי פנחס ונשיק לי ובריך לי ונשיק לי רבי לעזר, הולכו לו חבריה ובריך לו, נטל כסה ובריך. זה את האות הזאת נלמד במאמר הבא, הוא שייך למאמר הבא. בואו נראה שאלות חזרה. מהו נרדי נתן רחו? שאלה שנייה, מהו נתיבו, נתיב לא ידעו עית? לא. מה?
מהו נתיב לא ידעו עין? נתיב לא ידעו עין, עין יוטט. שאלה שלישית. הסבר בפנימיות את סיפור יעקב שום על הבאר. שאלה רמה, כיצד נכון לברך? או כיצד נכון לצדיק לברך? ומדוע אנו רואים את כל הברכות בגשמיות, את רוב הברכות בגשמיות? כאן היום, תודה רבה.